כאן גיא, ועוד סרטון חדש ומטורף. אני עכשיו פה עם שתי חברים שלי, אחד איתי פה, בא אליי, ואחד אנחנו נשמע אותו. לא, אנחנו לא נשמע אותו, שתדעו רק, ואנחנו עוד מעט... מה אתה רוצה? תגיד היי. היי. הוא הזה עם האחת, לא משנה. טוב, תגידו, אנחנו משחקים בנוקאוט. אני היום לא המפקד, כי חבר שלי הזמין אותי. אז חבר שלי מבקש שאני אשים מישהו אחר, רגע. מי לשים? מישהו אחר. מה זה מישהו אחר? טוב, בוא נשים את אדגר. יאללה, בוא נשחק. ניר, תסלק אותו. טוב, אנחנו נשחק. היום אנחנו לא נעשה כמו פעם קודמת. מה אתה רוצה? פעם קודמת עשינו 20 דקות, היום נעשה בערך 15 דקות, שלא יהיה יותר מדי ארוך, ואתם לא חייבים לתפות בכל שתיים. אם אני אעשה את זה ארוך יותר, תתפו כמה שבא לכם. העיקר שתענו, ואני מאחל לכם שהמצב הזה יעבור לכולם במהירות, וכולם יהיו בסדר. אוי, נו באמת, איזה גרוע אני חושבת. אין עליך אף אחד. יש לי הודעה עוד חבר'ה. שתבינו, אנחנו משחקים ואתם שומעים את המשחק. אם אתם לא שומעים תגידו לי, אני אגביר טיפה. אוי, לא, אנחנו מפסידים. אנחנו חייבים לנצח את זה איכשהו. לא, אנחנו לא נצליח, אבל אנחנו יכולים. לא, אין מצב. תגידו, אני אתן לכם רשימה בתגובות מי אתם רוצים, או עכשיו, מי אתם רוצים שיהיה סרטון הבא. אני אתן לכם עכשיו גיא, קוראים גיא, ילד חבר שקוראים גיא, החבר שאני משחק איתו היום, קוראים לו גיא, אם אתם רוצים עוד פעם תגידו. ממש לא. אם אני לא מת אני מטורף. לא סיכוי. לא מדע שאני עוד מעט יוצר את הסרטון חבר'ה להפסקה קטנה. שעה נראה לי. בערך שעה, אם כולם בסדר תכתבו לי בתגובות. תכתבו עם ישראל חי בתגובות. יופי, יצאנו. תכתבו עם ישראל חי בתגובות. מי שלא כותב, לא קרה כלום. יאללה, תכתבו עם ישראל חי. עכשיו בתגובות. עכשיו! מה? עכשיו? מתי קראת את הבטל פאס? לא. עכשיו קם אחרי בזוג בלי שראיתי. הייתי מחליף לליאון. מה אתם מעדיפים לי? רגע. קרואו, או שאני אגיע, אני עוד מעט מגיעה, שכרגע בסרטון הקודם. מה אתם מעדיפים לי? קרואו או ספאק? יש לי שאלה. ניר אומר קרואו, אני לא בטוח. כי הם טובים. נכון. אל תיקח את זה, חכה לי. יש לנו שיטה בין החברים שאם אנחנו הורגים ואין לידינו אף אחד, אנחנו מחכים אחד לשני ואז לוקחים את הדירוקים האלה. ואז אתה מקבל כאילו החבר שמת, הוא מקבל עוד כאלה ירוקים. וזה עוזר. אני אוהב את זה מאוד טוב. יש לי אולטי כבר, כפי שאתם רואים. לחבר שלנו אין אולטי עדיין. יש לי גם אולטי. יש לך אולטי? אל תעשה אותו. רוצה לעשות אותו. יש פה טבע. איזה גרוע אני חבר'ה, נכון? איזה גרוע אני? לא! אל תכתבו כלום בתגובות, חבר'ה. תכתבו ניר גרוע איך הוא מת.
אל תכתבו ניר גרוע ואל תכתבו גיא רע. תכתבו, ניר, איך מתת? מה? כן, חבר'ה, תכתבו. לא, רגע, אנחנו רגע עושים הפסקה, שנייה. טוב, חזרנו, שתינו רגע וחזרנו. סע! מה? עכשיו אתה לא תמות כי אני ארפא לך חיים כל הזמן. לא, הוא שם את פוקו! לא ראיתי הוא שם את פוקו. גם ביירון טוב. לא ראיתי. כן, תכתבו מר פנקק הישראלי, עם ישראל חי. תמיד עם ישראל חי. מי שלא כתב עם ישראל חי? היי, לא נכון. ניר, אל תגיד ככה לאנשים שצופים בנו. יותר נכון בי, אבל זה לכתב בנו! Try some snake oil extract. מה נראים חביב? מה, איך הוא לא הרג אותי? כי הוא לא טוב ממש, הוא פרו חבר'ה, הוא פרו! אם דנמייק לא היה, אם הוא לא היה יכול לראות מעל, הוא לא היה טוב, שתדעו לכם. אז תכתבו דנמייק מטורף. מה אתה מרפא אותי? יש לי חיים מלאים. תכתבו בתגובות דנמייק פרו. תכתבו בתגובות דנמייק פרו. סבבוס? יופי ניר. הלכם מהמוות אם אני צריך, אני אקפוץ עם האולטי ויברח. לא, אני מת כי אני לא טוב בזה. שים נוקאוט. Back on the grind. לא, רגע, אל תשים נוקאוט. רגע, שים חיסול. אני אשים אותך מות. אנחנו כבר 7 דקות סרטון, וואו, הסרטון עובר מהר מאוד. רגע, מה? אני קולט כבר. אומייגאד. הוא מטורף הילד. תכתבו ניר מטורף. לא. מה? איך קנית, ניר? הוא שילם 5,000 שקל. לא אמרתי, אנחנו רק 2. Double takedown. זה השלישי שלנו. Takedown for left. טעינה, אל תבזבזו אותו לעולם. כן, תחכו לאולטי ותעשו סופר טעינה ואז תעולתי. ובמיוחד עם שלי. אוי, אני לא אוהב חיסול. אני תהיה אחרי זה. כי את עם שימה בחיסול. טוב, שימי על זה. עד שהיה לי סופר טעינה. אני רוצה להיות שלי. שים אתה את קולט. ותשאיר חיסול. חבר'ה, תכתבו בתגובות שלי פרוי. נכון, לא. האולטי שלה מטורף. תכתבו בתגובות, גיא תנסה להשיג את באבל. אין לך את באבל? לא, ניר. איך אין? אין לי את באבל. זה קשה להשיג אותה. תכתבו בתגובות מי שמשחק ברול סטארס, לא רק, אבל מי שמשחק ברול סטארס ושיחק בעבר, באבל, קשה להשיג את באבל. קל להשיג אותה, היא כולה 925. אתם יודעים מה אני מפחד עכשיו? שפתאום תהיה אזעקה. הוא לא יודע את האמת. אלופים, וואו. נכון, בי עשה הכל. אני הרגתי מישהו עוד שנייה ולא הרגתי אותו חבר'ה, כי אני לא טוב ממש. תכתבו בתגובות. גיא לא יודע לשחק עם שלי בחיסול. אני לא טוב בחיסול חבר'ה, אני לא טוב. Double לא! takedown. די, איזה גרועים.
אוף, אנחנו חייבים להרוג מישהו, חבר'ה. אם לא נהרוג אנחנו דבלים. מישהו יכול לרפות אותי? אם אתה לא שם את ביירון אתה גרוע. דגה. עד עכשיו לא היה לי אולטי אחד. לא, אני עוד צריך לפגוע בהם, ניר. יא. לא מתתי. נו, אבל לא. לא, פליז, לא, חבר'ה, לא. חבר'ה, אנחנו לא מתייחסים אליכם, אני מתחתן, ופשוט אנחנו צריכים איכשהו לנצח אותם. זה קשה מאוד. איך אני עדיין חי, למען השם? היא הורגת אותנו. היא הרגה אותנו. אנחנו גרועים, חבר'ה. אני אשים את אדגר. אם אני שם את אדגר, הנה, אתם רואים באבל. תכתבו בתגובות באבל. אם נגיע אני אתחיל לעשות לייבים. אז 50 מה? אבל למה שאני אגיע ל10,000 תוך פחות מ-2? לא, אבל לייבים זה טוב, כולם יראו אותי. למה? זה שאתה בבית לי זה לא אומר שאין לך אינטרנט. אני אמרתי לך 1000 פעם, שים את האינטרנט של הבית שלי כבר. מה שאני עושה, למה אתם אומרים לי את זה? וואו, הוא מצוות פה, האדגר זה היה what the frick? חבר'ה, אנחנו ננסה לא לקלל כמה שכם. אנחנו לא חינכים, אנחנו לא חינכים. כל הכללות שלמדנו זה מילד בכיתה שלי. הוא דביל. אתם רואים קיללתי בטעות. סורי. לא לקלל. אני לא יכול. שים כמה חייבים. לא שמתי עד עכשיו לביבי. חבר'ה, אנחנו צריכים להשיג 25 דמויות בכמה חייב וזהו. איך 25? 25 כתוב לי. אבל זה לי כתוב 25. איך? זה בלתי אפשרי. סטופ רגע. חבר'ה, אנחנו כבר חוזרים. סיימנו את ההפסקה. מה? עשיתי קאט. אנחנו עדיין במשחק. שומעים אותנו. מאוד שומעים. יו, מה אתה? לא, ניר, לא, למה? מה? לא, למה לקחתי את זה? טעות לקחתי את זה, תדע לך. אתה? אוי, אני מביץ' 8 אני מת, כי הוא יורה לרחוק, שתבינו. סרג'וס. יאבא פנים בה. אני אהיה להם. אני לא עליהם. אתה יושב. אני לא על דנמייט בחיים. טוב. וואו. יש, הרגתי את שניהם. וואו. הוא הרג 5. הורדתי 22,000 חיים. יואו, אני עוד רגע, יש לו לצח את זה, ואז אני אעלה לגריפין.
מיומנות זה... אני חייב להגיע ל-800 גביעים עם אדגר. אתם יודעים מה זה? לא 800 גביעים, זה 800, זה 800 כאלה לנו, איך קוראים לזה? ניר, איך תקחת אותי בו? מה, אתה רוצה שאני אשים את ליאון? Back on the grind. היי. בואו נודה בזה, שאני לא גרוע בליאון, חבר'ה. שאני לא גרוע עם ליאון. לא. אם הייתי עם ליאון, הרמה אחת ראיתי הכי קרוא שיש בעולם. היי, וואו. יש שם את באז, אני קופץ עליו. לא, בטעות קפצתי לצד שני, כי לא חשבתי שהוא יעשה עליך אולטי. I'm lagging. לא, כן. כי אני רוצה לשים את ליאון. חבר'ה, תגידו בצ'אט, ליאון. אני אעשה את המשחק הזה ואני אסגור. למי יש סקין יותר יפה? כן, לא, או לי. לי יש את הסקין של הרוח רפאל. ולי יש את הסקין של הכריש. לא, כולם יגידו אתה, נכון? כי הסקין שלה זה יותר יפה. אני גם קניתי אותו ביהלומים. אתם רואים? למה לבזבז? תכתבו בצ'אט, תכתבו איפשהו למה לבזבז. מה? מתתי כי יצאתי על שתי אנשים. טוב, מה? ככה קוראים לו? אתה קניתי שזו הדמות שהרגה אותך? מה זה? אתה הכי גרוע במשחק. היי, לא נכון. היא טובה. כן, סרט לא טוב. אבל, אוי, נו, אני ממות פה. תברח. לא, לאן אתה הולך אבל? נו, למה המשחק לא נגמר? טוב, אנחנו כבר על 17 דקות. 17. קדימה, תחזור כבר. אנחנו נתן לחזור. 15 שניות. Don't make me get needed. לא יכול לברוח. הייתי ממליץ לך להישאר שם ולחכות להפסק. המוות שלי. של שנינו. יפה. וואי, ניר, אתה פרו. טוב, חבר'ה, סיימת. טוב, חבר'ה. נדיר במיוחד. חבר'ה, נדיר במיוחד. עקפנו את ניר. אתם רואים? שימו לב. זה כאלה, חבר'ה. רגע, חבר'ה, מישהו מתקשר אליי? בוא נעשה סגיר. טוב, אז איך היה הסרטון, חברים? כאן גיא, בעוד סרטון טוב היה, אבל כן, לא עברתי את הסגר הזה טוב. הפכתי אותו להתחלה שהתחלנו את הסרטון. אז רגע, טוב, וזה היה הסרטון היום, חברים. אני וניר ראינו, ובהתחלה היה איתנו עוד מישהו. לא, הוא יצא, לא? טוב, אבל בקיצור, זה היה הסרטון שלנו היום. אני הייתי, גיא. זה היה ניר, תגיד. אז יאללה ביי.